שלום לתלמידי איזי וויז, אנחנו נמצאים במועד ספטמר 2023, פרק מילולי מספר 2, שאלה מספר 15, ואנחנו רואים שיש לנו פה שאלה בהשלמת משפטים, וכבר בקריאה הראשונה אנחנו מציבים את אחת מהתשובות, אז בואו למשל נתחיל תשובה מספר 1. גם לולא, אז אני מזכיר, כשיש לנו לולא, עדיף להפוך את זה לאם לא, אז גם אם לא נודע לי שהנאשם כפר בהאשמות הן מיוחסות לא, לא הייתי מפקפק בחפותו, שכן גרסתה של העדה המרכזית מטעם התביעה עומדת על כרעי תרנגולת. זאת אומרת שהגרסה היא לא יציבה, היא לא מספיק חזקה. ואילו הראיות שהציגה ההגנה ליישוש טענותיה מוצקות. אז שימו לב, באמת התשובה הזאת היא לגמרי מסתדרת, עכשיו אנחנו יכולים לסמן אותה, ואני מזכיר בהשלמת משפטים. אנחנו בודקים את כל התשובות, כי הנושא הזה באמת מאוד מבלבל, אז בואו נפסול בקצרה את 2, 3 ו 4 אז אילו הודעה נאשם, בהאשמות המיוחסות לו, לא, לא היה נותר כל ספק באשמתו. זה מסתדר בינתיים. שכן, גרסתה של העדה המרכזית מטעם התביעה רצופה סתירות, ואילו הראיות שהציגה ההגנה לאישוש טענותיה משכנעות ביותר. שימו לב, המילה ואילו, לא מתאימה ולכן התשובה הזאת נפסלת. בואו נראה את שלוש. אם לא הודה הנאשם בהאשמות המיוחסות לו, לא? הייתי מתקשה להאמין באשמתו. שכן, גרסתה של האדם המרכזית מטעם התביעה רצופת סתירות. אז כבר, פה אנחנו כבר יכולים לפסול את התשובה, נכון? כי אם, האד... אם הגרסה שלה היא לא טובה, אז איזה סיבה יש לו להאמין? להתקשות להאמין. ובואו נראה את הארבע. אם לא נודע לי שהנאשם כפר בהאשמות המיוחסות לו, לא? הייתי נוטה להאמין בחפותו. שכן גרסתה של העדה המרכזית מטעם התביעה מפוקפקת, ואילו הראיות שהציגה הגנה לאישוש טענותיה משכנעות מאוד. אז גם זה לא מסתדר, נכון? יש לנו פה סתירה במספר החלקים, אז אנחנו יכולים לסטול את הארבע ולהיות בטוחים שהתשובה היא תשובה מספר אחת.